שלום, בפעם הראשונה בישראל, בית החולים שערי צדק גאה להוביל פריצת דרך רפואית, ולהנהיג גישה חדשנית אשר קיימת רק במרכזים המובילים בעולם. גישה זו משלבת בין מחלקות הטיפול השונות ומעמידה את המטופל במרכז. המערך החדש בבית החולים שערי צדק נותן מענה חדשני ומשלב בין כל המחלקות המטפלות בבעיות של מערכת העיכול והכבד. המטופל זוכה אצלנו לשיטות הטיפול וההבחנה החדשניות ביותר ולשיתוף פעולה בין כל הגורמים המטפלים, החל משלב האבחון דרך קבלת ההחלטות והטיפול עצמו. מתאמת קלינית מלווה כל מטופל ומטופל ונותנת מענה בכל רגע נתון. לפי הצורך עוטפים את המטופל גסטרואנטרולוגים, כירורגים, אונקולוגים, דיאטניות, פסיכולוגים ועוד גורמים רבים המאפשרים לחולה לדעת שהוא באמת בידיים טובות, והכל במקום אחד. אנחנו מזמינים אתכם לבוא וליהנות מהטיפול המתקדם ומהיחס האישי, ומאחלים לכם הצלחה ובריאות.